טוב, טוני היקר, שמי רדה חן, אני עוסקת בשיווק, ובאתי לשמוע ממך דברים שאני מתמודדת עכשיו אצלי בעסק. רציתי לקחת פרויקט גדול ותפסתי את עצמי של שום יושבת פחד אלוהים. התחלתי לבכות, בעלי אומר לי, מה קורה איתך? פחדתי לקחת ספק אחר שיגידו שאני לא טובה. היום פגשתי את זה, אני אומרת את זה עכשיו ואני בוכה. בשלב החמישי אתה אומר על להיעזר באנשים אחרים. ופתאום נופל לי הסימון שבעצם אני ביקשתי עזרה וזה בסדר, אם אני לא יודעת משהו אז אני אעזר ואני אחליט אם ללמוד או שאני אשאר עם ספקים אחרים. טוב, הבנתם כבר שכל שאר השלבים צריך לבוא ולשמוע בהרצאה של טוני. פה אני מסיימת, ריגשת אותי, חייב, כל בני נוער חייבים לראות את זה כדי לקחת פרספקטיבה לחיים. אני עכשיו מדברת לא רק אליי, לבן שלי שהוא בן 24, שהם עבודים ולא יודעים איך להרוויח כסף כי הם מפחדים ליפול, אז אתה מלמד אותם לקום, וזהו, חייב לבוא ולשמוע את כל השלבים. טוני, תודה ענקית, ואני אוהבת אותך.